say, oh my God, I see the way you shine. Take your hands with it and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Vamos, la tiene Ferran Torres, esta puede ser buena. Se adelantó demasiado el balón. El toquecito, Ferran Torres, se adelantó demasiado el balón. Sí. Eso es una pureza de la puerta de Bukkel. Caduto, Schneider, Schneider, בשבועיים האחרונים, או יותר נכון בשני המשחקים האחרונים, בחדרה אורי גולדמן מבקש ללחוץ יותר על הבלמים ובעיקר על שטיין וחדר חסר הניסיון. תודה המשך, הנה ההזדמנות עכשיו. אבו פאני כדור טוב וזה 1-0. Tiene que jugar atrás para que se la quite de encima Eric. El pelotazo de Eric no llega. Ferran Torres. La gana Gürtinkel. Lateral. Ocupa. Va con Gürtinkel. Se golpea la VF. Solo le pasan desde otra mitad. Ya no se está actuando. Se tuvo que seguir leyendo. Bueno. Se la ha jugado. Se la ha jugado. עכשיו מסירת הרוחב! מהקד. Del equipo local, trata de jugar a la banda, al flanco, la que combine Gürtinkel, fuera adelantado de Gürtinkel. Pedro Porro, el balón sale rechazado, repelido para que lo luche Ferran Torres, ha llegado antes Gürtinkel. Balón para Abel, no pudo prescindir, en cara, va buscando la línea de fondo, intentar explotar la velocidad, le taparon bien ahora, el último en tocar fue para mí Ferran, pues es un... עכשיו מעניין שלא קורה חדרה, יודעת לשלוח הרבה שחקנים קדימה, זה מצב מסוכן, אבו פאני! שחקנים שאין להם מקום, אצל האלופה שבדרך. Que
word inside a box. I'm down to somebody who will let you take my spot. Down spitting on my face with somebody who never shots. I do it because I gotta, I don't do it because I got it. I'm aiming way higher than planes in deep pro. And I'm sorry to say, but my kid can't be so. And I'm lucky to be honest, if you got it, don't. You got a dream and a vision. Put it in your mind that you gotta go out and get it. People try to stop you, it's so hard in the beginning. But you said that you were winning, so keep going and no quitting. At this moment in time, I'm not just spitting lyrics. I'm giving you the words that put me in this position. Some people hear and some people listen. If you wanna be the best, then you gotta learn the difference. I want it all before I'm gone, זיקרי, שולח את גורפינקל, אבו פאני שלם, אבו פאני אל הידיים. יא גורפינקל, מחלט שם את הכדור, ומוצא את אלי חכים. גורפינקל. כדור ארוך לעברו של וייסמן. מצוינת בהגנה של גורפינקל. בויזיק מנסה לקבל את הגבול במרכז, אבל הכדור לא הולך אליו. אולי זה יבוא דווקא מצד שמאל של גורפינקל. בחזרה למבוקה, שם אל הקרקע של גורפינקל, שולח את הכדור, אין שם נמדה, ויש את... אתה יכול לעזור להפועל תל אביב. יציאה מהירה קדימה של אלטמן. יש את קרצב. גורפינקל לאמצע, בין שלושה, עדיין יאיר גורפינקל. לא תהיה, לא, כדור חוץ, חזרה.
מחפשת הזדמנות ראשונה לשער. גופינקר עם הפיר. שהוא ראוי בהחלט להיות מגן בליגת העל.